בפרשת השבוע, פרשת בעלותך, מובא ההלכה, המצווה שנקראת פסח שני. פסח שני זה שאם אדם נמנע ממנו להקריב קורבן פסח בזמנו, בליל ט"ו בניסן, שזה ליל הסדר. בזמן שהיה בית המקדש, היו מקרבים קורבן פסח ואוכלים אותו בליל הסדר. התורה בפרשה שלנו מספרת שבאו אנשים למשה רבנו ואמרו לו, למה יגרה חלקנו? מה קרה? הם היו טמאים ולא יכלו להקריב את הקורבן, ולא יכלו לאכול את הקורבן, כי צריכים את זה בתארה. והם אומרים, למה יגרה חלקנו? אנחנו לא אשמים בזה שהיינו טמאים. אדם טמא, הוא היה במחיצת אדם מת, או נגע באיזשהו דבר טומאה. הם אומרים, אנחנו לא אשמים. למה ימנע מאיתנו המצווה הגדולה הזאת של להקריב את קורבן פסח? אמר להם משה רבנו, עמדו ואשמע מה השם אומר אליי. משה רבנו אמר, אני באמת לא יודע מה לעשות, אבל אתם, יש לכם טענה. אז אני אשמע מה הקדוש ברוך הוא אומר לי. אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, איש איש כי יהיה טמא לנפש ובדרך רחוקה, או לדורתכם, ועשה פסח לשם, בחודש השני ב-14 יום, בין הארבעים יעשו אותו, על מצות ומרורים יאכלו. התחדשה מצווה והלכה. מי שנמנע ממנו להקריב קורבן הפסח בזמנו ובמועדו, ויש לו צער, למה יגרה חלקי? למה? אני גם רוצה לזכות להקריב את קורבן הפסח. שהקדוש ברוך הוא שמע את הטענה של אותם אנשים, אמר למשה רבנו, דבר אל בני ישראל, תגיד להם, מי שהיה אנוס ולא יכל להקריב קורבן פסח, חודש אחרי זה, 30 יום אחרי זה, אחרי חודש ניסן, יש לנו את חודש אייר, בי"ד באייר יקריבו קורבן פסח ויאכלו את הקורבן פסח בלילה, וזה נקרא פסח שני, ועל ידי זה יזכו לקיים את מצוות הפסח. רבי נתן בליקוטי הלכות שואל על זה שאלה. אומר, הרי כשאנשים באו למשה רבנו, והם אמרו למשה רבנו, למה יגרה חלקנו? משה רבנו לא ידע מה להשיב להם. הוא אמר להם, עמדו ואשמע מה השם אומר אליי. יש לכם טענה, אני רוצה לשמוע. זאת אומרת שמשה רבנו לא ידע, כי עדיין לא היה מצוות פסח שני. באמת עדיין, עוד לא הייתה, המצווה הזאת לא הייתה קיימת. אומר רבי נתן דבר נורא מאוד. הוא אומר, לפעמים האדם יש לו קשיים ברוחניות, קשה לו לקיים דברים מסוימים. הוא רוצה ללמוד יותר, קשה לו. הוא רוצה להתחזק בקיום המצוות, קשה לו. אבל מי לא עובר כל הקשיים האלה? בשעה שאדם יש לו צער, למה יגרה חלקי? למה אני לא זוכה לקיים את זה יותר? למה אני לא זוכה להתחזק? הצער הזה זה בחינת הצער של אותם אנשים שבאו למשה רבנו. אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, כשאדם מצטער למה הוא לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא יותר במצוות, יותר במעשים טובים, יותר להתרחק מהרע, ויש לאדם צער, על ידי זה האדם סולל לו דרך חדשה שלא הייתה מעולם. כמו המצווה של פסח שני שלא הייתה, ובעקבות הצער של האנשים נמשכה והתגלתה המצווה הזאת. אומר רבי נתן, כל יהודי שמצטער, למה יגרה חלקי, למה אני רחוק, למה קשה לי, למה עובר עליי מה שעובר עליי, הוא בא לצדיק, הוא בא לקדוש ברוך הוא, ואומר לקדוש ברוך הוא, למה יגרה חלקי? על ידי זה פותח שערים חדשים שלא היו מעולם. מימות עולם לא היו השערים האלה, והקדוש ברוך הוא מסייע לו וסולל לו דרך חדשה לזכות כן לעבוד אותו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.